Shalom Mikulam, good morning everyone. We're going to do our daily prayer for the world. אנחנו נעשה עכשיו תפילה למען העולם. בתפילה אנחנו גם קצת נקרא בזוהר. In this prayer we also going to read from the Zohar. We also going to say the Ana Bekוח. גם נגיד תפילת האנה בכוח. וגם נעשה תפילה לעולם. וגם, and also we are going to mention names of people before, later on after we'll do the prayer, I'm going to mention names of people that we want to pray for them. אנחנו נזכיר שמות של אנשים שאנחנו רוצים להתפלל בשבילם. אז אם אתם רוצים, אם אתם מעוניינים, אתם יכולים לשלוח לי שמות של אנשים שאני אזכיר אותם כל פעם שאני לומד זוהר בבוקר. You're welcome to send me names of people that you would like me to mention each morning when I'm reading the Zohar. So, first of all, we'll read the Zohar of this week. Of the Sifra Detzniuta. We're going to read on third chapter. אנחנו נקרא את הפרק השלישי של הספרה דצניותא. You're welcome to follow. Verse 33. סעיף 33. As we're reading now, we're filling our soul with endless love. And we're feeling the entire world, all humanity, every human being in the world with the endless love of God. פרקת ליטאה, 9 תיקונים יקירין, תמסרו לדיקנה, כל מה דתמרו לדגליה, אילאה ויקירה ישתכח. אגנה זה קרה. 34. תיקונה קדמה דדיקנה, נימין על נימי מקמי פתחה דודנין, עד רישה דפומה, מרישה היא, עד רישה אחרה ישתכח, מתחות רין וקבין, אורחם על יד דלו התחזיה. אילה היא נתחפיה, מי גיסה, מי גיסה. בו התחזיין כפוחים וסומקים כברדה, בחד חוטה תליין, וחמין תקפין עד חדוי, ציפבן סומקים כברדה התפנון. 35. זעירין נחתין בגרונם חפיין קדלה, רברבין וזעירין כגידין נחתין בשוקולה, בגילין ישתכח גיבור ותקיף מן דשתכח. 36. כתיב מן המצר קראתיה. 9 אמר דוד, עד כל גויים סבבון, יסחרה לגנה, לא תוצא הארץ דשא עשב, מזריע זרע למינהו ועץ עושה פרי אשר זרעו בו ממנו. אישה אלין עקור משמע שלים, ושתילו לבטר בשמע שלים. כתיב הייתה השם אלוקים, תיקונים דדיקנה ותלייסר השתכרה נהי די לאה את התאה ותשעת חזון. כ"ב אתוון התקליפו בגנאיו. 37. עלי חלמה דאחית דיקנה דבר נש אילאה. בידי שלים במערה, סניעין תחותו יכנעון. כל שכן דיקנה אילאה דנעיר בתתה, אילאה רב חסד יקרה. וזעיר החסד סתם, כד יצטריך נהיור אנהר יקרי רב חסד. 38. יום אלוהים שרצו המים שרץ נפש חיה. כלומר חי יוד קייט פשט נהיור דדה בדה, אולי תרחשום לזמנה חדה. מים טבן, מים בישן. בגין אמר ישרצו, תקל לדה בדה. חיה אילחת, תתה, חיה טבע, חיה בישן. 39. דבר אחר ישרצו המים. תרגום ירחשון. כלומר, כד מרחשים משפתה. מתגמד סעודה וזכותה בנקודה דעתה, ומיה עבר רכיש נפשה חייתה. כד באי ברנש לסדרה צלותה לדמערה, וספפתה מרחשן באי גבנה מתתה לילה. לסלקה יקרה דמערה, לאתר דשקיו דעמיקו דבירה, נגיב נפיק לבטר ינגיד למשכה מלילה לטאטה. מהו שקיה דנחלה, דכל דרגה ודרגה, דרגה בתרה למשכה, נדבה לכל המעילה לטאטה, לבטר באי לקשרה, קישה בקולה, קישרה דכוונה מימנותה, יעבדון כל משלוי. בין שאלתה דציבורה, בין שאלתה דיחידה. 40. שאלתה די לברנש לשאלה ממעריהם מסודרות בתת גבני. אית באלפבטה, אית בהדקר ברכילוי דקודג'ה ברכו, רחו וחנו וגומר. אית בשמע יקרין דקודג'ה ברכו כגון אהיה, יוד כיוד כבב, כל אלוקים, השם צבאות שדי, אדוני. אית בעשר ספירו כגון מם יוד, ה' נון תף גימל, ח' ב' ח' כ'. אית בהדקר צדיק היה, כגון אבות והנביאים והמלכים. אית בשירי ותשבחתי דאית בהון קבלה אמיתית. ואילה מנהון מען דידה לתקן תיקוני למערה. כדקאיות, ואית בידי הסלקה מתתה לאלה. אית מען דידה להמשיך שפעה מאלה לתתה. 41. כל תת גבני אילן, צריכה כוונה גדולה. ואי לא עלי קרא דכתיב, וזה יקלו, בכוונת אמן. דהו כליל תרין שמען, יוד כבב כי אדוני. אחד גניז טובי ברכוי, ואוצר נקרא יחל. והוא רמוז בפסוק, והשם בכלל קודשו. אז מפניו ודע רמזו רזל, כל טוב אדם בביתו, שנאמר בכל ביתי נמענו, מתרגמנן בכל דעמי.
42, 42. אם מכוון בכל חד וחד מתת גבני כדקאיות, דובר נש דאוקיר לשמה דמערה לשמה קדישה, על דם דכתיב כי מכבדה יכבד בזה יקלו. יכבד בעל מדן לקיים כל מעבד כל צורכו, ויחזון כל עממי הרעה, הרישמה דהי את קרי עלי. התחילו ממנו ועל מה דעתי, יזכה בחינצת חסידים, אף על פי דלא קרי כל צורכי, כיוון דזכה להשגחה ידיעת מערם ויכוון בכדקאיות. 43, 43. שמי ובוזה יקלו, דאו מן דלא ידע לאחדה שמה קדישה. קשרה קישרה דמיימנותה, למשכה לאתר דצטריך להוקיר שמה דמערה, תאו לדולו יתברא. כל שכן מן דלא יתכוון באמן, על דה כל מן דמרחיש בשפתי בנקודה דליבה, במיה מנקה. מה יקטי בעדי ויאמר אלוקים נעשה אדם, כלומר בשביל אדם וידע, לאחדה צלם ודמות כדקאיות, ירדו בדגת הים, 44, 44, ויאמר לו, אם נעשה אדם, האדם לא כתיב אלא אדם סתם, להפקה אדם דלילה, את אביד בשמה שלים. קדש שתלים דה, שתלים דה, שתלים דחה ונוגבה, להשנה כולה, י' כבב כסתרה דדקר, אלוהים סתרה דנוגבה, פשט דחורה, ותקן ותגונו כאמה, ופומי דאמה מלכים, בת לאוחה בתקיימו. 45, 45, דינין דחורה, תקפין ברישה. בסופה נייכן דנוגבה באפקה, י' כקונטירין, דקיטורה ביתפו שקיעין, י' זעירה בגבה אשתכח, 46, 46, יתבאס מודינין. באה עתיקה תא חביה נוגבה, קינת זוהמה יתקן בגבה. למעבד מדורה בישה, דכתיב ותר ותלת את קין. קינה דמנורה דרוכין בישים עולים כתפורים. 47, 47, תקין בבי אדם, כתרים, בכלל בפרט, תקל בפרט וכלל, שגין רואים ימינו ושמאלה. 48, 48, די התפלג בסתרו יתקן, דחר ונוגבה, י' כבב, י' דחר ה' נוגבה, ו' כתיב זכר ונקבה ברם, יברך אותם יקרא שמם אדם, דיוקנה לפרצופה דאדם ליטיב על קורסיה, דכתיב על דמות, על כיסא דמות, כמראה אדם עליו מלמעלה. Now we're going to say together special prayer of the Ana Bekoach. אנחנו נגיד עכשיו את תפילה של האנה בכוח. Again, today it's Wednesday, יום רביעי, and with the האנה בכוח, by us saying together the האנה בכוח, שאנחנו אומרים ביחד את תפילת האנה בכוח, אז אנחנו ממש מקרינים אור ואהבה כל העולם לכל היום. We projecting love and light to the entire world for the entire day. Ana bekoach together. Gedulat yeminecha tatir tzeruha. Second line. Kabel rinat amecha sageveinu tahareinu nora. Next line. Nagibor dorshei yichudecha kevavat shomrem. Next line. Barchem taharem rachamei tzidkatecha tamid gomlem. Next one. Chasin kadosh berov tuvcha nael adatecha יחיד גאה לעמך פנה זוכרי קדושתך. Next line. שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בעזרת השם, just I want to say a few words before we finishing, and I would like all of us to take the moment, few moments to do like a deep meditation right now. אני רוצה שכולנו ביחד נעשה, ניקח זמן רגע ונעשה ככה תפילה עמוקה. Like to really, really deeply
about God. Talk to God. Open our heart. לפתוח את הלב. להתחבר לבורא, לעצום עיניים, to close our eyes. Think about God. Feel the endless love of God for you. תרגישו את האהבה האינסופית של הבורא אליכם. Smile, תחייכו. Meditate to share endless love with the world. Meditate that you are a channel of the light of God. You become unified to God. You become cleave to God. תדמיינו שאתם נהיים צינורות לאור של הבורא. שהאור של הבורא עובר דרככם ואתם פשוט דבוקים לגמרי באור של הבורא, באהבה אינסופית שלו. See and feel how you become partners with the Creator. ממש תרגישו איך אתם נהיים שותפים של הבורא. Partners. God and you, הבורא ואתם עובדים ביחד. You're working together. And your mission together is to do good. המשימה של הבורא ושלכם ביחד זה לעשות טוב. And with this excitement, ועם ההתלהבות הזאת אתם מתחילים את היום. Wow. That's how we're starting the day, with this excitement. Today I'm gonna do good. היום אני אעשה טוב. ואני ביחד עם הבורא, אנחנו ביחד נעשה טוב. Together with the Creator we're gonna do good. And we're thinking positive. אנחנו חושבים חיובי. And we focus on seeing the good. And we focus, אנחנו בפוקוס על לחשוב את הטוב. And to bring joy to everyone around us and in the world. ולהביא שמחה, happiness, לכל בן אדם מסביבנו ובעולם. אנחנו ממש מזריקים אנרגיה חיובית לכל המזרח התיכון. We projecting positive energy to the entire Middle East, to the entire world, לכל העולם. We're sending light to all the leaders of the world. אנחנו שולחים אור לכל המנהיגים של העולם. That they'll have strength to run away from evil and run after holiness. אנחנו מתפללים עם המנהיגים של כל העולם שיברחו מהאגו, מהרצון לקבל עצמו, מהרע, וירדפו אחרי לעשות טוב. אחרי אהבת חינם. אז השם אנחנו מכוונים, we're meditating to purify our heart. אנחנו מכוונים לנקות את הלב שלנו. ולהחדיר בתוך הלב שלנו, to inject, to project into our heart, endless love, endless happiness, אין סוף של שמחה, אין סוף של טוב. And we're just smiling. אנחנו רק מחייכים. We want to thank God. אנחנו רוצים לקחת את הזמן להודות לבורא עולם. Thank you God for everything that you're doing to me. תודה בורא עולם לכל מה שאתה עושה לי.
everything that I'm going through, I trust that I know that it's from you, and I trust that it's only helping me to become a better person. אני יודע ומאמין שכל מה שקורה זה הכל ממך, וכל מה שאני עוזר לי להיות בן אדם טוב יותר. And that's the most important thing, to become a better person, להיות בן אדם טוב יותר. And I'm thanking God for caring for me so much. אני מודה לבורא העולם שהוא דואג לי כל כך, שהוא דואג שאני יגדל ויתקרב אליו. ויהיה בן אדם מאיר את העולם. That is taking care of me. That I will grow and elevate and become closer to him. Become a person that reveal light in the world. Thank you, God, so much. Deep appreciation. הכרת התודה מאוד מאוד עמוקה. להודות, לראות את הטוב, לשמוח במה שיש לי, to thank, to see the good, to be happy with what I have. Baruch Hashem. Now I'm going to mention names of people that we want to pray for them and to send them love and light. If you have more names, please send me. אני עכשיו אזכיר שמות של אנשים שאנחנו רוצים לשלוח להם הרבה אנרגיה חיובית, הרבה אהבה, תפילות. ואם יש לכם עוד שמות של אנשים, אתם מוזמנים לשלוח לי. I'll mention the names and we'll together send them love and light. אני אגיד את השמות וביחד נשלח להם הרבה אור ואהבה. מוניקה בת הילה זבטה, שרה מרינלה בת מוניקה, אליזבת בת שרה מרינלה, קריסטינה בת שרה מרינלה, אנס בת שרה, שרה בת אן, ליאם בן סמדר, מיכאל בן שרה, נועה בן שרה, for healing. Terry Ben Chava, for healing. Suraj, healing. Claudine Loterov, Sarah, healing. Esther Matsara, healing. Laurentio Ben Chava, healing. Michael, Kasia David, success. Fanai, success. Nani Aida, Arena, for success and blessings. Christine, Leah, רחל בת לאה, דוד בן לאה, יעקב בן חנה, לאה בת שרה, קלרה בת לוסיה, חוזה בן שרה, בן חווה, sustenance, stability, זיידה, ג'ודית, גומז לבריטו, סטייסי קינג בת מרים, כל מרים בת שרה מלכה אריאלה, בת שבע איידל בת מרים, healing and
soulmate. אלציון, son of רומיה, יהודית בת מרגלית. אביתר בן דוד, a soldier in Lebanon. ג'וליאט, בת שרה. סן דייגו בן זוילה רוזה. זוילה רוזה בת קרמן רוזה. מרתה וזלדה בת אספרנזה. ירדן בת דורית, בעזרת השם, for soulmate. מתיו. הומס, קייסי הומס, לנדון הומס, לוי הומס, לקסטון הומס, טמלין ברי. אייל בן אסתר, blessings and protection. רון אהרון בן אסתר, אסתר בת פרידה, דני בת מיכל, תומי בת מיכל, דניאל בן מאיה, אלה אסתר בת מאיה, מאיה בת פרידה, מיכל בת רחל. אלן רוז בת ליגיה מריה, רובי לו, בת אלן רוז, רחל, פאי בת אלן רוז. אלנה, לאורן, אירנה, מריאנה, גואלה. ליה, אדימה, אברהם, לאה, משה, יעקב. לנס, קטרין רוזה, רבקה וג'וליה. לוסי, אלן מורון, סטוסי. דויד בקסטר, סטיב ריבס. קלי בת, סטרלינג בת אלי. לאורה בת שרה, טיילר בת היידי, סנדרה בת שרה, ננסי בת אין, בת הריאט, מישל בת שרה, מייקל בן פני. ניגר בת לאלה, סולטן בן מינה, לאלה בן אסתר. רובן בן שרה, יוסף בן שרה, פייבל בן דורותי, קריס בן סלי, ישבה בת לאה, תמר בת לאה, זאת השם. דניאל בן מילדרד זדקה, רחל בת לאה, דוד בן לאה, יעקב בן חנה, לאה בת שרה, קלרה אינס בת לוסיה, ג'רמי בן לורה בת פולה, סוזן בת אנה לוסיה, אוליבר בן אודרי, אלכס בן אודרי, הנרי בן פרנסיסקה, קניז בן אלברה, סשה בת גנדי, סוויטלנה בת יפים, פולינה בת קונסטנטין בן נתן, מיכאל בן אברהם, אולי בן גרגור בן ורעיה, ארכדי בן ורעיה, רטיו בן רוסה, וסניון בן אוקסנה, אולגה בת ספויטובור, ג'אדה בת ספויטובור, אוקסנה בת ולרי, ורה בת ולרי, זויה בת סטיפן ולנטינה בן פוריס. Okay, 1 second, few more names and that's it. דרור לב בן חיים, אסתר בת אלכסיס, מרים מריה בת אלכסנדר, דרור בן אבי, טל בן דרור, שני בת דרור, רן בן דרור, רחל באלכסנדר, יהודה בן אברהם, יוסף בן יהודה, משה בן יהודה, בנימין בן לב, רחל בלה בת משיח, מרים בת בנימין, אריאל בן בנימין. בעזרת השם. Yes. בעזרת השם, wishing everyone beautiful day, מאחל לכולם יום נפלא, ברכה והצלחה. Have a great day, success and blessings.